קצת יותר משבוע חזר אפיק סוויסה צעיר בן 22 מהטיול אחרי הצבא בארצות הברית. כבר שם החלו הסימנים הראשונים להופעת קורונה, אפיק לא לקח סיכון ומיד עלה על הטיסה הראשונה לישראל. עוד שהוא היה שם, הוא הרגיש טעם מוזר במים, הוא פחד, לא יודעת. כאילו היה לו תחושה. בשבת אומר לי, אמא, לחבר שלי יש חום. אמרתי לו, וואי וואי, רק שזה לא זה. לא עבר שעתיים שלוש, אמר לי, אמא, גם לי יש חום. יום שלישי בערב הוא כבר התחיל להשתעל. הוא אומר לי, אמא, אני חלש, אני לא רוצה לאכול, לא בא לי זה, לא בא לי. אני כבר מאוד חלש. אמרתי לו, אפיק, אני קוראת למד"א שיקחו אותך. יום שני קיבלנו את התשובה שזה קורונה. בני המשפחה חשבו שבגלל גילו הצעיר ועברו הרפואי התקין הוא השתחרר במהרה מבית החולים, אלא שההידרדרות במצבו הייתה מהירה והצליחה להפתיע גם אותם. ביום שישי השיעול הפך כבר לדלקת ריאות חמורה, וכעת נלחמים בבית החולים על חייו של אפיק. אשפוזו היה מצב, כל בסך הכל מצב טוב, אבל מצב הנשימתי שהוא הלך והידרדר. בימיים האחרונים הוא היה עם מכשירי תמיכה, לא הנשמה, אבל הוא התקשה בנשימה, והבוקר נאלצנו להנשים אותו. הוא ספורטאי, אין לו שום מחלת רקע, הוא בריא, תקין, הכל. אף אחד לא ימין. בכיתי בבוקר, הוצאתי את נשמתי. אמרתי לו, אם אני אראה אותו במכונה הזאת, אני בכלל אשפגע לכם שם. אני לא אצליח לתפקד. מה אפשר לעשות? להתפלל ושהרופאים יצליחו לייצב אותו. רוב הנפטרים עד כה מקורונה הם בני הגיל השלישי שנמצאים בקבוצת הסיכון הגדולה ביותר, אך ישנם מקרים, אמנם הם נדירים, שבהם הנגיף עלול להיות קטלני, גם כשהוא תוקף צעירים בלי שום עבר רפואי. They think that they are still immortal. They think that they are invincible. בשבוע שעבר נפטרה בצרפת ג'ולי, נערה בת 16 לאחר שחלתה בקורונה. גם במקרה שלה זה החל בשיעול פשוט שהידרדר לקוצר נשימה עד שהקורונה הכניעה אותה. בבריטניה צעירה בת 21 נפטרה מהנגיף, גם היא הייתה בריאה ולא היה שום סימן מקדים שעשוי היה לנבא את התוצאה הקשה. מנתונים שפרסם היום משרד הבריאות בישראל עולה כי הצעירים, כ-2,000 חולים מתוך כלל הנדבקים, הם בני 0 עד 39. רוב החולים באוכלוסייה קרוב ל-850 אנשים בשכבת הגיל 20 עד 29. בדרך כלל האנשים הצעירים, בגלל שהם יותר ניידים, בגלל שהם נפגשים עם יותר אנשים, בדרך כלל גם אלה שנדבקים יותר וגם מפיצים יותר את המחלה, רובם יהיו אסימפטומטיים, אבל כמובן שהם יכולים להדביק את האנשים המבוגרים יותר, וגם לעתים לצערנו, למרות בצורה נדירה, לחלות בצורה קשה יותר. כשהקורונה לא מתחשבת במגזר, גיל או לאום, כדאי שגם הצעירים שאומרים לעצמם לי זה לא יקרה, ידעו שהיא עלולה להיות קטלנית, ויזהרו בהתאם.